אמרתי לכם כבר פעם, אנשים לא מאמינים בפסוקים. אנשים לא מאמינים בהלכות. אנשים עושים מה שהם רוצים. כתוב בסימן רמ"ג, אנשים מתפלאים כל מיני התפלאויות, איך יוצאים נגד אנשים, רבנים שקוראים להם. הלכה, ברמ"ג, ביורה דעה, הלכה ג', תלמיד חכם שמזלזל במצוות ואין לו יראת שמיים, הרי זה קקל שבציבור. קקל שבציבור. אז אין לך אותו רב, ואין לכבד אותו, ואין כלום, כמו שקל שבציבור. לא שהוא עובר עבירות במזיד כמו שהם עברו, רק מזלזל במצוות. אחד שאומר שלא צריך בכלל לבדוק תולעים, זה ביטול תורה. זה מזלזל במצוות. אחד שמזלזל בחכמים, שאומר שהבן איש חי גורם לשבבניקים בגלל ההלכה של הדלקת נרות. זה מזלזל בחכמים. וכן על זה הדרך. אדם שאומר שהאבא שלו הוקיע מביתו את שווקה, הוא מספר את הסיפור בגלל שהוא מרקיד ושר מעורב, מי יושב עכשיו ושומע אותו על שולחנו כי יש לו גלימה, אבל אתה אמרת שצריך למחות בו, זה מעשים רעים שהוא עושה, צריך למחות בו. הנה, יש לך הזדמנות, יושב לידך, תמחה בו. לא, נהנה, ערבה לו השירה של מחטיא הרבים שאביו קבע שאסור לשומעו. ולא תגידו שהוא שומע אותו מדיסק, כמו שהוא אומר שמדיסקים מותר ואסור לשבור אותם, כי חבל, זה בל תשחית. את הנפש אפשר להשחית עם עבריינים כאלה, אבל את הדיסק עצמו ששוויו שקל זה בל תשחית. בנשמה מה הייתה? כלום. אבל איך אתה לא מקיים את דבריך? אם אתה אדם שמחשיב את עצמך פוסק, הרי אתה חושב שאתה פוסק, אתה מכניע ומכריח אפילו את הרבנים המרוקאים לשנות את דתם ואת מנהגיהם, והכל בעורמה ובתרמית. הם אומרים שהם לא חתמו בכלל על מכתב כזה, בזיוף. הוא אומר דבר כזה, מכניע את כולם, אני הפוסק, אני המרן, וכולם צריכים להיות כפופים לי, אין מנהגים אחרים, רק אני. לא רק זה, הוא אומר עכשיו שאסור לשמוע הלכות מראשי ישיבות. ראש ישיבה לא יכול להגיד הלכות, רק הוא יכול להגיד הלכות. התורה נמסרה רק לאחד בדור הזה. ראשי ישיבות לא יכולים ללמוד הלכות. יכולים ללמוד גמרא, אבל מהגמרא לא יוצא כלום. לא יוצא הלכות, כי הם לא יכולים לפסוק הלכות. איזה זלזול. זלזול בכל עולם התורה. אין עולם התורה, רק הוא, רחמנא ליצלן. מה זה הדבר הזה? מה זה הדבר הזה? שומו שמיים על זאת. פסוקים. לא מאמינים בפסוקים, לא מאמינים בהלכה, לא מאמינים בכלום. קקל שבציבור. ויש אנשים שמחפשים להסתפק ועושים ספקות. העיקר לברוח ממה שחייבים, להתיר לעצמם את מה שהם רוצים. יש פה איזה דף שהרב עובדיה בעצמו, אחרי התפילה אולי נקריא, שהוא אומר שכל העניינים של ספקה זה לאנשים באופן פרטי, אבל לא להפוך את זה המוני. הבן שלו הולך מפזר ספקות ודברים, השם ירחם. לא יאומן כי יסופר. העיקר להתיר, כאילו בוא נתיר את התורה עד שנגיע למה שלא צריך לקיים בכלל. העיקר אתה יודע הלכות, אם אתה יודע הלכות אז אין שום בעיה. וככה הוא עשה באחרונה בסרטון, הוא התחיל ללגלג על הרב ויה שכתב ספר
ושם הוא אומר שתאנים אסור לאכול בכלל, כולם מנוגעים בתולעים וכולי וכולי. למה הוא אומר ככה? יש תאנים שהם טריות, אתה פותח, רואה ואוכל, מה הבעיה? תותים, הוא אומר, מה זה צריך להוריד את הראש ולהוריד ככה ונקות ככה, מה זה, מה? ואתה מנתק מפה, עושה ככה, אומר ככה, ואתה אוכל תותים וזה, וכל דבר הוא אומר, הכל זה. אילו היה רואה הריבה שלא יודע הלכות, אז הריבש אומר שאם 30%, 50% זה לא מיעוט המצוי, אפשר לאכול. וככה את כל תורת הבדיקה והכל של השקצים והרמסים והתולעים והג'וקים, הכל הוא הוריד, אפשר לאכול הכל. יש אחד שלא יודע הלכות, הוא חזר בתשובה, כל יום תראה אותו תהילים, נוסע לאומן, ותראה אותו שהוא קורא זוהר הקדוש, או דף יומי, הלכות, לא פותח שום סבב בהלכה. אבל הוא מפחד, יש לו יראת שמיים. כן, הוא נוסע לאומן, יש לו יראת שמיים. ואם לו משהו לאכול, אני לא אוכל. תירס, אולי יש תולעים. תותים, אולי יש תולעים. יש אחד הוציא ספר על תולעים. והוא שם כותב שמצא תולעים בתותים, ולכן צריך לחתוך את הראש, לחתוך אותם בשתיים, לשים אותם בתוך מים והרעמה, אקונומיקה זה טעם יהיה לזה. בתוך הרעמה, לשרות את זה בפנים, רק ככה יהיה מותר. זה לא נכון. מי שלמד הלכות, מי שלמד בית יוסף בהלכות טרפות, יודע שזה לא נכון ההלכה הזו. חותכים את הראש, בודקים טוב טוב, לא רואים, גמרנו, זהו. התורה ניתנה לבני אדם. לא צריכים לבוא מיקרוסקופ לראות אם יש שם תולעת או יש שם תולעת. מה שאדם רואה, תאנים. אסור לאכול תאנים, הוא כותב שם, בשום פנים ואופן. תאנים, בטוח שיש כאלה תולעים. זה לא נכון. תאנים חדשים, תאנים טריים, לא עבר עליהם הקלח. תפתח אותם, בודק טוב טוב, מסתכל על נפש שבא, אתה רואה, אין תולעים, מותר לך לאכול את זה. תירס, גם כן. אם התירס הוא דתי, אתה לא רואה טרי, אתה רואה, לא רואה איזה שחורים וכאלו, אם זה טרי, אתה יכול לאכול את התירס. הוא צילם גרעינים של חבניות, גרעינים שחורים. צילם אחד מהם עם תולעת, והגדיל אותה ככה כביר, עשה אותה ככה גדול, עשה אותה, ואסור לאכול גרעינים של שחורים, צריך לפתוח אחד אחד. לפתוח אחד אחד, לראות יש תולעת או אין תולעת. איזה ביטול תורה זה רבותיי. אחד אחד לפתוח ולאכול את הגרעינים האלה. אבל ככה הוא כותב, ככה צריך לעשות. הוא לא יודע את ההלכה. יש הריבש, מעתיק אותה בנושא בהלכות טרפות, שהוא כותב, אם יש לך מיעוט המצוי, שזה שליש, קרוב למחצה, צריך בדיקה. פחות מזה לא צריך בדיקה. והנה, בספרו בקיצור, איפה שהוא מעתיק מאחרים, שכח שהוא העתיק גם כן. ושם הוא אומר בדיוק את דברי הרבייה. מילה במילה. ולא רק זה הוא אומר שאם יש תאנים, ואפילו לא מצאת בהם, אם תחתוך אותם ותשים אותם במים, תראה שיוצאים הרבה תולעים. ממש נביא. ומה עם הריבש? שכחת את הריבש? בתותים, הוא אומר אותו דבר, בחומוס, וזה, איי איי איי. לא הבנתי, יש צבא יצחק? יש אחד יצחק שצוחק על אחרים, ויש אחד שצוחקים עליו. הלו. שלום עליכם הרב איה.
שלום. שבוע טוב, מדבר רפאל, מה שלומכם? מי מדבר? רפאל. לא מבין. אני נמצא בבית כנסת בבני ברק, ומדי פעם מוסר שיעורים בהלכות. והרב דורפמן, הוא התחיל למסור שיעורים פה בבני ברק, עם קבוצות, מעורר אותם על עניין של הבדיקה של התולעים. כן. שלחו לי שיש רב בירושלים, הוא ידוע, מפורסם, שהוא מתחיל, מצד אחד הוא משבח אתכם, שהחזרתם את המודעות של התולעים, והוא אומר שאתם אוסרים לאכול תאנים, אוסרים לאכול תותים, אוסרים לאכול גרעינים שחורים, אוסרים לאכול תירס. הוא מתחיל להביא שיש ריבש בבית יוסף בהלכות טרפות, דרך אגב חיפשתי ולא מצאתי, שאומר שבמיעוט המצוי רק צריך לבדוק, פחות מזה לא צריך לבדוק, ובעצם הייתי רוצה אולי 2.5 דקות להשמיע לכם לראות מה אתם אומרים, בשביל שנדע תגובה לתלמידים, מה לענות להם, איך בעצם מה צריך לעשות. עוד פעם, לא הבנתי, מה הקשר לרב? מי אמר את זה? רב דורפמן או מישהו אחר? מישהו אחר אמר שמה שאתם אומרים בספר שאתם כותבים זה רק לאסור, סגר עלינו מדבר, שום דבר אסור לאכול, לא תאנים, לא תותים, לא תירס, לא גרעינים שחורים, ובעצם אין שום בעיה, כאילו לא צריך, וזה ביטול תורה לבדוק גרעינים אחד. אם אתם רוצים אני אשמיע לכם את זה, כי אני מעוניין לדעת. מה? טוב, עניין כזה, הסתכלת קצת על הספרים שלנו. אתם רוצים להשמיע לכם? אני הולך, בסדר, לא נשמע קודם. הוא יוצא ספר בהלכות תולעים, הרביה, הוא שואל לשון חלקו. הוא מביקה את הרבים, את המודעות לזרם התולעים, ציון. ותדעו, לא כל מה שכותב זה נכון מבחינה הלכתית. הוא עושה לאכול תאנים, הוא עושה לאכול תותים, הוא עושה לאכול גרעינים, שחורים, הוא עושה לאכול תירס, זה מה מתיר. הכל אסור, למה? אסור של התולעים. מי שיודע להלכה, אסור לך, בבקשה, שלא לך, בעיה שלו. מי שיודע להלכה, ידע שלפי ההלכה, רק אם יש מיעוט המצוי, קרוב לנפש ליש, אז צריך בדיקה. על המחיר צריך בדיקה. פה, מיעוט המצוי, תבדוק, לא יהיה בדיקה. אני מעיד, נראה לי, איך תצדיק לברכה, אין לי אישי יותר, עד השנים האחרונות, אני הולכים בשבט, באים אצלו, אוכלים קצת פירות, וזה התורה והולכים. ויום בעצמו פותח את התהילים, בודק אותם טוב בערב של שבת, בודק, כך, תוכל. נותן לזה, חיתו בעדו ועד ביתו, נותן לזה, והם אוכלים, בודקים אותם טוב. התותים, פותחים את הראש, פותחים אותם לשתיים, בודקים, תקנים את זה, הם אוכלים. כותב הספר הזה, ועלי חמניות, הוא פעם מצא שם תולעת, וחיזו לבא הרבה, גדול, ויש תולעים ומגדול החמניות. צריך לפתוח אחד, שוכבים לך גרעינים, אחד לבדוק. איזה ביטוי תורה זה? אחד לבדוק, אחד. וכך הוא כותב. רבותיי, לפי ההלכה לא צודק. למה לא צודק? כי זה לא מיעוט המצוי. כמה יש תולעים לגבי חמניות? כמה יש? אחד במאה? כמה יש? הוא לא צודק. אז כל הכבוד שהוא הזהיר את הציבור בתולעים. זכותו להיאמר. צריך לדעת שלא כל אסור. תירס. היינו פעם את הילדים שלנו, וקנט. זה מה זה קנט, כן? כן, הולכים אלה בחפים, אפשר להיות יפים. ועלינו לאיזה מקום שיש לא יודע לעשות זה, עולים ברחבל, עלינו, כל התלמידים יוצאים איתי, יש שם אחד מוכר תירס, עלה עכשיו באותו, עושים לתלמידים הרב, קראים לנו תירס. טוב, בסדר, קריתי להם, קו אחד, יש תודעים בתירס, רגע זה, הסתכלתי, ראיתי התירס טרי, לא עמד על הקלח, לא ישן, טרי, אמרתי לו רבותיי, מי שיוצא תולעת אחד, הכל תולעת כדי דולר, התודה. הוא בשיתפור, זה כדי, אפילו אחד לא רוצה. כל התלמידים בזמנה, 100 בחורים, כולם אחרי תירס, חפשו בלרוד, כולם לא רוצה. הוא כותב, עושים לכל תירס, לא עושים לכל תירס, אבל לא יכול תירס, צריך לבדוק, אוקיי, תבדוק, תראה משהו שחור, תקול אותו. אבל סגר עליהם את זה, הכל עזור. רב, עד כאן הדברים של הרב, מה הרב אומר? טוב, זה מזדעזע, אני לא יודע מי, הוא חודו אבל כנראה שאולי יסתכל בספרים שלי, תסתכל בספרים כתפס על מוצר אחד שאני כותב שלא לאכול. אנחנו נותנים פתרונות, מה צריך לבדוק, ותן שיטות לבדוק. לא כתבנו לא על תאנים ולא על תוצדה ולא על תירס שאסור לאכול. כן, חיפשתי אחד ופשוט ראיתי שאין את המילה הזאת אסור בארבעה דברים המוצרים האלה שהוא מזכיר,
הייתי מסוגל להגיד שזה שקר מה שאותו רב אמר, אבל אתם אומרים שכמו שכבר אמרתם. כן, אני רציתי להגיד משום כבודו שאני לא יודע מי הוא לא אמרתי את המילה הזאת. אגב, לא הבנתי בדיוק מה אומר על תירס, שמה? שתירס, מה, אסור שמה לאכול עם הסיפור עם התלמידים? כן, לא הבנתי את הסיפור, שמה? הוא קנה ל100 תלמידים תירס, רק אחד מצא תולעת, והוא היה מוכן לתת לכל תולעת שימצאו $. סתם שאלה, בכל שמשפט כתוב שצריך לתת את כל הממון בשביל להינצל מיצור אחד. פה הרב שם אומר שצריך מספיק $1 בשביל להינצל. כן, נמצא ככה, תירס 90% מהקלפים נגועים, לא יותר. עושים הרבה בדיקות. ניסים גדל תירס מיוחד, ולא הצליח. עכשיו מנסים בחוץ לעשות איזה משהו, בינתיים עוד לא, גם עוד לא הצליח. אז נגיד דבר כזה, בדקנו ארצות הברית וכל מיני ארצות, ולצערנו התירס נגוע ב-90%. עם כל זה, אנחנו נותנים שיטה איך לבדוק, איך לנקות. אבל להגיד ככה שאנחנו לא לאכול, זה סתם שקר, אפשר להגיד את זה, כן. תוצאדם אני לא אומר לא לאכול, נותנים שיטות איך לבדוק את המלא. עכשיו, מה שהוא אומר על הריבש, זה ככה. שאלה מה זה לקבל מצוי. עכשיו נרוך כתוב שדבר שהוא בגדר מיעוט המצוי חייב בדיקה. חוכמת אדם כותב, ראוי לאדם להסתכל כל מה שהוא אוכל, על ידי זה נצל הרבה איסורים, ומעיד אני עליי שכמה וכמה פעמים ניצלתי על ידי זה ברוך השם, כך הוא כותב. כן, זה כתבתם. גם דבר שפחות ממיעוט המצוי, יש עניין להסתכל, לא להיכשל. עכשיו, מיעוט המצוי כמה זה. אז יש שיטה ידועה זה של המשכנות לקוף שזה 10%, אבל הרבון דן על זה ודוחר כל הראיות שלו, אבל לא משנה, הכל זה משכנות לקוף. אז יש כאלה דברים הולכים לפי משכנות לקוף. ככה יש שם זה במחשבה, אבל כל שאר הפוסקים ימינו לא סותרים ככה, אלא משום תמיד תעשוי הרבה פחות. לפי דעת רבי יוסי אפילו 3%, הרב ווזנר אמר לי אפילו יכול להיות החוץ, נגיד צומת הגיטים בעופות, זה ביותר. ובלי סימן 3-4%, אבל יש שיטת הריבש, שאני מביא אותו, אני הראשון שמביא אותו, שיטת הריבש, שאומר שמיעוט המצוי זה קרוב למחיר. זו שיטה מאוד תמוהה, שאני רוצה שמיעוט המצוי זה 49%, מוחזק כנגוע זה 50%, זה משונה. עוד אף אחד לא ציטט אותו, אני הראשון שמביא אותו, ופתאום אסור שזה ספרדים לפחות לפי המשכנות יעקב, דיינו שדבר, אז לא נגעו עד 49%, לא צריך לבדוק את זה, זה צחוק. לא נגעו ככה בעם ישראל אף פעם, לאף מוצר, צריך שיהיה ב-50% מהפירות נגיעות כדי שיהיה חייב. אין כמעט מוצרים כאלה. אנחנו בראשונים, בהגמרא, בכל כתוב את זה. משום מה עשו כאילו זה שיטת הספרדים, דברים לא נכונים. וזהו, לצערנו, במה אנחנו יצאו לכמה אנשים ככה לדבר בכיוון הזה, וגם על פי מה הם רוצים להפיע, לראות יפה בציבור, אני לא יודע, אז... מעניין שאותו רב, חוץ מהשיעורים שהוא מוסר בדי פעם בארץ, הוא גם כן יש לו ספרים שהוא חיבר, לא יודע, יש לו מכאן שהוא עתיק. כי הוא ממש בחלק איסור ויותר, הוא ממש כותב שלגבי התאנים, בדיוק את אותו דברים שכתבתם, איך צריך לבדוק ואיך צריך להיזהר, ויש רק לאכול בהם בלי בדיקה, זה לא יומן כי סופר, בילקוט יוסף שלו שמה, לא יומן. עכשיו הרב רציתי לשאול, והטענה הזאת שהוא ממש מצחיק את כל הקהל ומכניס להם את הליצנות הזאת לזלזל באיסור תולעים, הוא אומר שזה ביטול תורה לבדוק גרעינים אחד-אחד. מה התגובה של הרב הזה? בגרעינים, המצב שפעם היה הרבה יותר נגוע, היום פחות, אבל אין דפקית בלי כמה נגועים. עכשיו, שאלה, על פי מה אנחנו הולכים? אנחנו הולכים לפי גרעינים, נגיד שמה זה יותר רצוי. האם אנחנו הולכים לפי גרעינים, או לפי אריזות? אז זה אומר בחישוב תשובה, שחסה אני לא הולך לפי עלים של חסה, לפי ראשים של חסה. שקית אורז, אני לא הולך לפי גרגירי אורז, זה לפי שקיות. כמה שקיות יש, וככה כולם רבים, כולם הסכימו עם זה, הייתי גם הרבה בקשר רבים שלה בשאול. אז גם בגרעין אין שקית בלי כמה נגועים. אז זה מחייב לבדוק את השקית.
אז בן אדם מתחיל לבדוק, הוא בטח יכול לבדוק 30 גרעינים, זה לא ימצא. אבל בסוף, אם נסגר כל הזמן, הוא ימצא. אז לכן זה מחייב בדיקה. זאת אומרת, הביטול תורה זה טענה ליצנית, כי בעצם זה רצון השם לבדוק, ואחר כך לאכול, לא לאכול ואחר כך למצוא את התולה. כן, ביטול תורה זה גם למלוח עופות, אפשר לאכול עופות עם אדם, חבל על הזמן, זה לוקח, עופות לוקח לה הרבה זמן, שעה, שעתיים. אז זה גם ביטול תורה, כל דבר נגיד ביטול תורה. מה הקשר ביטול תורה לחיוב בדיקה? יש חיוב בדיקה או אין חיוב בדיקה? אבל מה זה שייך ביטול תורה? אם אין חיוב בדיקה, תגיד אין חיוב בדיקה. אז גם עובד במשרד, אין לו ביטול תורה, גם לא צריך לבדוק. מה זה שייך ביטול תורה? טוב הרב, יישר כוח עצום, חיזקתם אותנו, עלו והצליחו, תודה רבה. בסדר, זה הייתי קצת דברים שידעו ש... אולי ללב שלא דיברתי, לא הלכתי לה. אני מבין שזה בשביל המשפחה הידועה, לא הלכתי לה בשנה הזאת. אני יודע שהרבה אנשים צריכה לעצמם ללמוד בספרים שלכם, ומחכים את זה בכל מקום, לחזק את המודעות בתקופה האחרונה. כן, חשוב. ברוכים תהיו, תודה רבה. טוב, תשכול מצוות, אמן ושלום. מה זה? אתה לא יודע מה אתה מעתיק, לפחות תזכור מה אתה מעתיק. אבל זה העניין, שאין יראת שמיים. אם הייתה יראת שמיים, היו הפוך גודרים גדרים עוד יותר. להתרחק מן האיסור, אמרו כל חכמי המוסר, כל הראשונים אמרו. להתרחק מ60 שערי היתר, יש אומרים 70 שערי היתר. ולא לבוא אל שער אחד של איסור. 70 שערי היתר. ולא להגיע לשער אחד של איסור. זה הכל נובע מיראת שמיים, יש או אין, הכל תלוי בזה. אתם רוצים לבדוק בן אדם, תראו אם יש לו יראת שמיים, זה הכל, תבדקו אותו. איפה בודקים אותו? אז כתוב. אומר רבנו יונה, והנה, כי תראה אנשים זוללים, מזלזלים בנטילת ידיים, וישבו לאכול לחם, ואינם מברכים לפני אוכלם ואחרי אוכלם. וכהנה רבות מדברי החכמים ותקנותם אשר פורצים את גדרם. זה לא רק זה, כל דבר שאתה רואה. בזאת יבחנו, בזאת תדע ובחנת את דרכם, כי הם רעים וחטאים לשם, ואחריתם עדי עובד, ועליהם אמרו כל העובר על דברי חכמים חייב מיתה, כי המעללים האלה לא יכריחם היצר עליהם, ולא תתקפם תולדות החומר והתאווה הגשמית לחטוא בהם. אין זה כי הם רוע לב ופירוק עול שמיים מעל צווארם, והנה הם ככל המון כת הזדים האומרים לאל סור ממנו ודעת דרכיך לא חפצנו. גם הם רחוקים מדרך האמת. שמעתם? המזלזל בתקנות ובגדרי חכמים זיכרונם לברכה, לא משנה מה הם. זה מכת הזדים האומרים לאל סור ממנו ודעת דרכיך לא חפצנו. זה לא מטעם שיצר הרע תקף אותם, זה לא תולדות החומר והתאווה הגשמית, אלא זה פשוט מאוד כת של רשעים ששונאים את התורה ואת מצוותיה. גם הכת אשר אינם נזהרים מגבינת גויים ובישולי גויים, כי יקלו דברי חכמים בעינם, אף על פי שחוטאים למלא בטנם, הנה בזו לדברי חכמים ושברו עול התורה והמורה. גם עליהם אמרו העובר על דברי חכמים חייב מיתה. אם הייתם יודעים כמה הוא מזלזל יצחק בדברי חכמים, היה שולח את הבן שלי לקנות דברים להראות לו שהוא אוכל עם אבקת חלב נוכרי, עם חלב נוכרי, עם כל מיני דברים להראות לו שזה מותר. מה אתה מתהדר להראות שאתה מבזה תלמידי חכמים? מה? הרי הוא שאמר על הבן איש חי שבגללו יוצאים פה כל הנועל תרבות רעה, בגלל שמדליקים נרות שבת כשיטת הבן איש חי.
מה קרה לו לבן איש חי שאמר ככה? תראה כמה בחורים יוצאים תרבות רעה בגלל שאימותיהן מדליקות נרות שבת לשיטתו. לברך אחרי הדלקת הנרות. יש לנו 30 ראשונים, רבותיי, 30 ראשונים שכותבים לברך קודם הדלקת הנרות. מרן הביא בערך 10, מרן הביא. יקוד יוסף הבאנו עוד 20. שכותבים מפורש לברך קודם הדלקת הנרות. ומניהם כתבו שזה בכלל לבטלה לברך אחרי הדלקת הנרות. מה אתה מפחד? שיקבל שבת? תעשה תנאי, וגמרנו. קבלת שבת לא תהיה בהדלקת הנרות, דעת מרן. וגם לא חולקים, תעשה תנאי פעם אחת בשנה. מה, אתה לא מפחד בכלל לבטלה? זקנה אישה, כן, במצוות הדלקת הנרות. בהדלקת הנרות, עושה ככה בידיים, שיהיה בנים צדיקים, ואחר כך מה יוצא לה? בנים שבבניקים. נו למה? בכלל אחרי הדלקת הנרות, עושה בכלל לבטלה. מצווה באה בעבירה. אתם שומעים מה הוא אומר? פה דובר נבלה כזה. גם אני מעיד שבני היה תלמידו, וסיפר לי עם תלמידים אחרים, איך הוא היה לובש את הגלימה ואומר נכון שמתאים לי, נכון שמתאים לי, והם כלל את אחיו דוד, שרוצה לקחת את הרבנות בירושלים. וכל הזמן היה חולה כבוד ומספר להם כמה הוא ראוי. אתם יודעים, יש לו הקלטה שהוא אומר, שהיום נבחרים לרב ראשי לישראל אנשים שלא למדו דיינות בכלל. והוא אחד כזה. ופתאום הוא נהיה רב הראשי, אבל לא למדת דיינות. אמרת מי שלא למד דיינות לא יכול להיות רב ראשי. אז איך נהיית? אבל אתם יודעים איך זה היה? כי בסופו של דבר הוא עשה תרגיל לאחיו, לאברהם יוסף, אברהימי פפושדו. סיבך אותו עם החוק, והפך אותו אוטומטית מועמד המשפחה לתפקיד הרב הראשי. לא נשאר אף אחד, את כולם הוא סינדל. מכל האחים שלו שרצו, 3 רצו. אביו הרב עובדיה יוסף לא היה צריך מעולם לרוץ, להחתים רבנים שמכירים בו כרב גדול ופוסק הדור. עכשיו הוא אנס את המרוקאים להודות שהוא מרן והוא פוסק הדור ושיבטלו את כל המנהגים שלהם. אז כמה חתמו לו? אחר כך אמרו זה מזויף. וכמה לא מסכימים ודאי. והוא רוצה שיבטלו כולם, את כל המנהגים, והוא יהיה מרן פוסק הדור יחידי. אז הוא אומר פה, אביו הרב עובדיה יוסף לא היה צריך מעולם לרוץ להחתים רבנים שמכירים בו כרב גדול ופוסק הדור וכי מקבלים את פסקיו. הוא התקבל אוטומטית גם אצל מי שחלקו עליו בשל מה שהוא היה. לא היה ויכוח כי מדובר במי שראוי להיות מרן ופוסק הדור לרבים מן הספרדים. מציאותו היא זו שעשתה אותו. יצחק יוסף לא עמל ולא יגע. הוא זקוק לחתימות ולהסכמה של רבנים, כי הוא מרן ופוסק הדור. ומה קרה לו? כשרץ להחתים רבנים, אלה העמידו אותו במקומו. פרסמו מכתבים, כי הוא זייף את חתימותיהם ושיקר אותם, וכי מעולם לא קבעו כי הוא פוסק הדור. כל הרודף אחרי הכבוד, כבוד בורח ממנו. מעניין שהרב עמר שהוא מרוקאי ודור האיש הוא מרוקאי, לא אומרים כלום שהוא רוצה לבטל את מנהגיהם. לא יאומן כי יסופר. יש ציבור לא מטומטם ספרדי, זה בני הישיבות, שהם לא מקבלים אותו ככלום. והוא רודף אחרי כל ראשי הישיבות הספרדים, וקורא להם ישיבש, ישיבש. הם לא פוסקים, הם לא מבינים כלום בהלכות, שהתעסקו בגמרא. מה הם מתעסקים בהלכות? כי יש כמה שקמו והוכיחו שהוא לא יודע ללמוד, ושהוא רק מעתיק מאחרים וכו' וכו', אז הוא יוצא כל שיעור אחרי כל ראש ישיבה או מישהו שכתב משהו כנגדו, או שחולק על איזה פסק של אביו. איך הוא ימכור ספרים? צריך שכולם יאמינו רק בספרים שלו, בילקוט, בליקוט. אם הבן שלי יספר מה הוא עבר בישיבה עם חבריו, ומי זה האיש הזה, אחד לא יבוא לשמוע אותו.